אז אנחנו ממשיכים לפסוע בעקבותיו של משה רבנו. בפעם הקודמת דיברנו על סיפור חתן דמים, ועל האופן שבו כל הקטע שבין המעמד בהר סיני לבין המפגש של משה עם אהרון, מקבל משמעות אם אנחנו מניחים שמשה ממשיך לסרב, ממשיך לנסות לגרור רגליים ולא למלא את השליחות, ומקבל אזהרות בעניין. הקדוש ברוך הוא רומז לו כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך, ורומז לו בראה כל המופתים אשר שמתי בידיך, ומשה לא נרמז עד אשר בסופו של דבר ויפגשהו אדוני ויבקש עמיתו, ורק אחרי המפגש הזה, שהוא מעין מכת בכורות בזעיר אנפין, ומשה ניצל ממנו, כפי שניצלים בערך ממכת בכורות, רק אחרי זה השליחות חוזרת לקווים המתוכננים שלה. הוא פוגש את אהרון, והם יוצאים ביחד להציל את ישראל. החלק הראשון של השליחות עובד יפה מאוד. משה מגיע עם אהרון אל בני ישראל. רגע, סליחה, שיתפתי משהו אחר שאני עובד עליו. משה ואהרון מגיעים אל בני ישראל ומספרים להם על הגאולה, עושים לפניהם את המופתים, ובני ישראל מאמינים. הנה, שמות, פרק ד', פסוק כ"ט. וילך משה ואהרון ויאספו את כל זקני בני ישראל. וידבר אהרון את כל הדברים אשר דיבר אדוני אל משה, ויעש האותות לעיני העם. ויאמן העם, וישמעו כי פקד אדוני את בני ישראל, וכי ראה את עוניים, ויקדו וישתחוו. החלק הראשון מסתיים בהצלחה, אהרון מדבר ולא משה. לא לגמרי ברור פה מי עושה את האותות לעיני העם. האם הפועל ויעש מוסב על אהרון, וידבר אהרון, ויעש האותות, או שאף על פי שזה לא נאמר במפורש, הויעס מוסב דווקא על משה, שהוא עושה את האותות לעיני העם. בהמשך הסיפור אנחנו מוצאים גם את משה עושה אותות וגם את אהרון עושה אותות, אז קשה להכריע בוודאות. על פניו, הקורא הרגיל היה מניח שחייבים לומר שאהרון הוא מי שעושה את האותות, כי אהרון הוא הנושא של המשפט. וידבר אהרון, ויעש האותות, הוא גם מדבר וגם עושה. אבל אין זה דבר נדיר בעברית המקראית שהנושא מתחלף. יש לזה לא מעט דוגמאות מוכיחות שהנושא מתחלף באמצע משפט, וזה בהחלט יכול להיות גם כאן. בואו ניתן דוגמה או שתיים שבהם הנושא מתחלף באמצע משפט, רק כדי לסבר שוב את העין ואת הלב בעניין הזה, אז נעבור למקראות גדולות, ונפתח למשל בראשית פרק, מה זה יוצא, נגיד כ"ט, הנה, בואו תראו את הדוגמה הזו. ויהי בערב, ויקח את לאה איתו, הנושא הוא כמובן לבן, ויקח לבן את לאה איתו, ויבא אותה אליו, ויבוא אליה. ראיתם עד היכן הגיע רשעותו של אותו לבן? שלא רק שהרימה היה מרמה את יעקב, אלא גם היה בעל בנותיו, שהרי כתוב, ויבוא אליה. אלא מה אנחנו חייבים לומר? שהנושא מתחלף. לבן מביא, ויעקב הוא זה שבא עליה, אף על פי שזה לא נאמר במפורש. דוגמה נוספת, מעניינת מאוד, שגם בה אפשר להתלבט למען האמת, יש דוגמאות למחביר. ויבוא דוד אל שאול, ויעמוד לפניו, כלומר, ויעמוד דוד לפני שאול, ויעבהו מאוד,
ויהב דוד את שאול מאוד, אולי, ויהי לו נושא חילים. עכשיו, יש פה התלבטות לא פשוטה בשאלה, מי אהב את מי? האם בא דוד לפני שאול, עמד דוד לפני שאול, אהב דוד את שאול, היה דוד לשאול נושא כלים, זאת אפשרות אחת, או אפשרות שנייה, ויהווהו מאוד, ויהאהב שאול את דוד מאוד, ועל כן הפך שאול את דוד להיות לו לנושא חילים. אני נוטה באופן אישי להשערה ששאול הוא זה שאוהב את דוד מאוד, אבל יש כאן איזושהי התלבטות, השאלה היא האם הנושא מתחלף באמצע משפט או לא. בסדר, זו תופעה שנמצאת לא מעט במקרא, היא מייצרת דו משמעות מפעם לפעם, אולי דו משמעות מכוונת לפעמים, אבל לפעמים זה פשוט עניין של בהירות של דרך הניסוח, שלא, כלומר, שהפסוק מניח שאתה מבין למי מדובר, מאיזושהי סיבה של נושא, של קצב, של מנגינה, של דברים שנזכרו קודם. פה אני מניח שמשה עושה את האותות, מכיוון שבתכנון היה כתוב, ודיבר הוא לך אל העם, והיה הוא יהיה לך לפה, ואתה תהיה לו לאלוהים, ואת המטה הזה תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות. הוא ידבר, ואתה תעשה את האותות. כך אני מבין את הדברים. ועל כן, טוב לומר שאהרון דיבר, משה עשה פנטומימה, וביחד הם היו צוות מנצח. העם האמין. הנה השלב הבא בשליחות. ואחר, באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. פרעה לא משתכנע, ויאמר פרעה, מי אדוני אשר ישמע בקולו לשלח את בני ישראל, לא ידעתי את אדוני וגם את ישראל לא אשלח. ואמרו אלוהי העברים, נקרא עלינו, נלחנה דרך שלושת ימים במדבר, ונזבחה לאדוני אלוהינו, ונפגענו בדבר ובחרב. ויאמר עליהם מלך מצרים, למה משה ואהרון תפריעו את העם ממעשיו? לכו לסבלותיכם. ויצב פרעה ביום ההוא את הנוגסים בעם ואת שוטריו למור, לא תוסיפון לתת תבן לעם ללבון הלבנים כתמול שלשום. הם ילכו וקוששו להם תבן, ואת מתכונת הלבנים אשר הם עושים כתמול שלשום, תשימו עליהם, לא תגרעו ממנו, כי נרפים הם, על כן הם צועקים למור, נלכה נזבחה לאלוהינו, תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישעו ודברי שקר. יש פה, אני אעיר ככה הערה קטנה תוך כדי קריאה, סוג של משחק מילים שמייצר מעין מידה כנגד מידה, יעשו כנגד ישעו. יש כאן היפוך של האותיות, אם הם יעשו בעבודה, הרי שהם לא ישעו בדברי שקר. ויצאו נוגסי העם ושוטריו ואמרו אל העם לאמור, כה אמר, אתם קחו לכם תבן מאשר תמצאו. והעסק הזה לא עובד כל כך טוב. עכשיו פה קורה דבר מעניין. בפסוק י' יכולנו לחשוב שנוגסי העם ושוטריו זה בעצם קבוצה אחת. נוגסי העם ושוטריו הם הנציגים של פרעה. גם פרעה לכאורה כך מבין, ויצב פרעה ביום ההוא את הנוגסים בעם ואת שוטריו למור, נוגסים בעם, השוטרים בעם, משהו כזה. אבל מתברר שכאן קורה משהו אחר. בפועל העם לא עומד באומס המלאכה, ופה אנחנו מגלים שהשוטרים והנוגסים הם שתי קבוצות שונות. הנוגסים הם מצרים, רשעים, והשוטרים הם מבני ישראל, והם מעדיפים לספוג מכות בעצמם, מאשר להפיל את מלוא הסבל על אלו שאינם מסוגלים לעמוד בו, והתוצאה, ויבואו שוטרי בני ישראל, ויצעקו את פרעה לאמור, למה תעשה חור לעבדיך? תבן אין ניתן לעבדיך, ולבנים אומרים לנו עשו, והנה עבדיך מוקים, וחטאת עמך. כלומר, בעצם יש פה מין סיטואציה שבאסוציאציה שואתית, נאמר, יש כאן את הקאפו היהודים, ויש כאן את המשעבדים הגרמנים, והשאלה היא תמיד,
האם הנציגים השלטוניים מטעם המשעבדים הם באמת נציגיו של העם או נציגיו של השלטון? מתי אתה לומד? כשיש אפשרות שהעם יוקה ויש אפשרות שהנציגים יוקו, והנציגים בוחרים להיות מוקים כדי להגן על עמם, והם מנסים עכשיו להפציר בפרו, להסביר לו שזה לא הגיוני. פרו לא משתכנע. ואומר, נרפים אתם, נרפים. על כן אתם אומרים, נלכה נזבחה לאדוני. ואתה לכו עבדו ותבן לא יינתן לכם. ותוכן לבנים תיתנו. וירוש את רבן עשר אותם ורע למור, לא תגרעו מלבניכם דבר יום ביומו. ויפגעו את משה ואת אהרון, ניצבים לקראתם, בצאתם מעת פרעו. משה ואהרון פוגשים את בני ישראל, ולא לגמרי ברור מן הסיטואציה, האם משה ואהרון היו בדרכם לפרעו, או מה שיכול להיות שהוא משתמע מהפועל ניצבים, משה ואהרון לא מעזים להיכנס אל פרעו, או בוחרים לא להיכנס אל פרעו, והם ניצבים בחוץ, ומחכים לראות מה תעלה פעולתם של השוטרים. כן, לא מעזים, זה היה משמעות פירוש מוגזם, אבל לא נכנסים, בואו נסתפק בזה. ויוצאים השוטרים, והנה דבריהם. ויאמרו עליהם, ירא אדוני עליכם וישפוט, אשר הבאשתם את רכנו בעיני פרעו ובעיני עבדיו, לתת חרב בידם להורגן. המשפט הזה בוודאי קשה מאוד למשה לשמיע. והייתי אפילו אומר שהוא מעורר בו אסוציאציות. ירא אדוני אליכם וישפוט, לתת חרב בידם להורגנו. לאיזה משפט מהדהד המשפט הזה שנאמר למשה עכשיו? על להורגני אתה אומר. או, אבל הייתי מתחיל טיפה לפני כן. מי שמחה לאיש שר ושופט עלינו? ירא אדוני עליכם וישפוט. הלהרגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי, לתת חרב בידם להורגנו? עכשיו, זה לא רק שהמילים קצת מזכירות, גם הסיטואציה בוודאי מזכירה למשה את הסיטואציה הקודמת. כי הרי הסיפור הקודם היה הניסיון הקודם של משה לעזור לעמו. הוא ניסה לעזור להם, הם התיחו בפרצופו. בא משה ומנסה לעזור להם פעם נוספת, לא כי הוא כל כך התלהב, אלא כי הקדוש ברוך הוא כפה אותו, ותאמינו או לא, התגובה שהוא מקבל היא בדיוק אותה התגובה. אתה מנסה להרוג אותנו. משה מיואש מכל העסק, והוא פונה לקדוש ברוך הוא בדברים מאוד מאוד קשים. וישוב משה אל אדוני, ויאמר, אדוני, למה הראות לעם הזה, למזה שלחתני? ומאז באתי אל פרעו לדבר בשמך, הרע לעם הזה, ועצה לא הצלת את עמך. אומר משה, או בוא נגיד אחרת, כל אחד זורק את האחריות כלפי מעלה. הם, שוטרי בני ישראל, צועקים על משה ועל אהרון. משה הולך ו... אומר דברים קשים כלפי הקדוש ברוך הוא. למה? הרי אותה לעם הזה, כי ויראו שוטרי בני ישראל אותם ברע. וממשיך משה ואומר, למה זה שלחתני? הרי מלכתחילה אני הייתי נגד זה שתשלח אותי, חשבתי שזה לא רעיון נכון, חשבתי שאני לא מתאים לעניין הזה. ואם יש ספק, הרי התוצאה תבוא ותוכיח. ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה. לא היה להם כל כך טוב מלכתחילה, אבל עכשיו נהיה להם רע יותר. והצל, לא הצלת את עמך. אתה הבטחת להציל אותם, והרד להצילו, לא הצלת. לא זו אף זו, המצב שלהם עוד נהיה גרוע יותר ממה שהוא היה לפני שאני התערבתי בשליחותך. הרבה מבינים שמשה מגיש פה מכתב התפטרות בעצם. אחרי שהוא כבר הסכים להיות שליח, הוא רואה שזה באמת לא עובד, והוא חוזר לקדוש ברוך הוא ואומר, טעית כששלחת אותי. אבל למה בעצם משה כל כך מיואש? מה קרה כאן
שגרם למשה להניח שהשליחות היא כישלון. הרי מלכתחילה הוא אמור היה לדעת שזה לא עומד ללכת בקלות. שפרעו לא ישחרר אותם כל כך בקלות, הרי השם אומר לו את זה במפורש, לא? והנה זה לא הולך בקלות, בסדר, לא הולך בקלות. אז מה הייאוש הגדול הזה? זאת שאלה שהרבה מפרשני המקרא מתחבטים בה, ובחרתי להביא את הדברים בתיווכה של נחמה לייבוביץ'. נחמה לייבוביץ' הייתה פרופסור באוניברסיטת תל אביב, תלמידת חכמים אמיתית, ואת סדרת העיונים שלה על פרשת שבוע, אם עוד לא ניצלתם ולמדתם, הרי שאני ממליץ עליה בחום, יש לה באמת כישרון אמיתי של כתיבה, ידיעות רחבות, חן וענווה בהצגה של הדברים. נחמה כמעט לא מדברת בעצמה, זה צריך לדעת, היא מדברת בתיווכם של חכמי ישראל לאורך הדורות, כי היא הייתה ענווה מאוד, והיא השתמשה בדברי פרשנים ודרשנים כדי לומר את מה שהיא אמרה, אבל למרות הענווה הגדולה שהייתה בה, היא מעולם לא נמנעה מלנסות להכריע בין הצדדים החולקים, ותמיד עם ראיות טובות. אז זה מלמד לדעתי גם ידע, אבל גם דרכי חשיבה בהתמודדות עם מחלוקות פרשניות ביחס לכתוב, באמת אני מאוד ממליץ. בואו תראו קטע קצר מתוך דבריה כאן. ואתה נראה, אומרת נחמה, שהלך רוח תבוסתני זה המבטר על כל התעוררות, על כל ניסיון להיגאל, עבר משוטרי ישראל גם אל משה עצמו. דברי משה, שליח השם אל שולחו בתחילת שליחותו, מיד לאחר אי הצלחה ראשונה, הלא דברי פליאה הם, וכי ככה ידבר מי שנשלח להיות גואלם של ישראל, מי שנשלח לטבוע מפרעה את תביעתו שלח את עמי, וכבר רפו ידיו. התורה מראה לנו את משה בראשית דרכו, והוא מיואש מאי הצלחה ראשונה. והוא מתיח דברים כלפי מעלה. להודיענו בזה מרבה חולשתו של בשר ודם, שאף משה רבנו, אביהם של הנביאים, אף הוא נפל ברוחו נוכח קשיים ראשוניים, ובא אל שולחו בטענות וביטרוניות. נחמה לייבוביץ', שחיה בדור הגאולה הקודם, ובמפורש חשבה במונחים כאלה, נדמה לי מביטה לא רק על המציאות של משה וישראל בימיו, אלא גם על המציאות בימיה. ועוקצת אולי גם את המקטרים ואת אלו שרוחם נשברת במהרה. ובעצם מה שהיא טוענת כאן זה באמת לא צדק משה כשהוא בא בביקורת כלפי הקדוש ברוך הוא. באמת יודע משה היטב שהשליחות תהיה קשה. אלא מה? שצריך לזכור שמשה הוא שליח בתחילת שליחותו. וככזה, חולשתו דומה לחולשתם של ישראל, ולכן הוא בא בביקורת כלפי הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני רוצה להסכים עם חצי מדבריה של נחמה, ולחלוק על חצי. אני מסכים מאוד עם הקריאה שלה, שצריך לקרוא את השליחות הזאת של משה כשליחות ראשונה, על כל מה שמשתמע מזה. משה הוא טירון. לשליחות ראשונה יש באמת השפעות, אני גם מסכים עם הטענה העקרונית שלה, שאדם בתחילת שליחותו, גם אם אומרים לו מראש, הוא מתקשה להבין או להאמין עד כמה באמת זה הולך להיות קשה. אני אתן לכם דוגמה. מישהו נותן לכם הוראות, ואז הוא אומר, ואז אתם צריכים את הלוח מתכת הזה, לדחוף בכוח, אבל כאילו ממש בכוח, עד שהוא ייכנס בדיוק למקום. או את הבורג הזה תעדקו חזק חזק, שיהיה תפוס טוב. ואז אתם מעדקים סיבוב, מעדקים שניים, מעדקים שלושה, ופתאום אתם מתחילים לאבד את הביטחון, ואז אתם מסתכלים על ההוא שנתן לכם את הרוב, להדק עוד או שזה מספיק? הוא אמר לכם, הדק היטב היטב הדק. מה אתה נעצר כל כך מהר? אבל אתה לא בטוח. כלומר, אתה יודע שאמרו לך לעשות הרבה. אבל אתה לא יודע מה זה הרבה, חסרה לך פרופורציה.
אין לך קנה מידה. אז מה שנחמה מציעה פה זה שמשה בתחילת שליחותו, פשוט אין לו עדיין את קנה המידה להבין איך נראה הגרף הארוך יותר, והוא מאבד ביטחון. דוגמה שאני הרבה פעמים נותן, שאולי גם תעזור להבהיר את זה, זה אתם הולכים לבקר חברים, היה פעם דבר כזה שהיו הולכים לבקר חברים, אני לא יודע אם אתם זוכרים את העולם ההוא, וזה שבת, אז אין לכם פלאפון. היה גם פעם עולם שלא היה בו פלאפונים בכלל, אבל זה בכלל פרה-היסטוריה. עכשיו, מה הפחד הגדול? שאתם תאבדו את הדרך, ולא תוכלו אפילו להתקשר כדי לשאול איך מגיעים. עכשיו הוא נותן הוראות מפורטות, הוא אומר, אתם עוברים את הכיכר, תמשיכו ישר, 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 יש הרבה ישר, שם יש איזה קטע בדרך, אפילו שזה יראה לכם קצת לא שייך, קצת באזור, באזור תעשייה, לא משנה, תמשיכים ישר, ישר, אחרי זה פונים ימינה, ואז מגיעים לדירה שלי. ואתם מתחילים ללכת ישר, ישר, ישר אחרי הכיכר, ואחרי כמה זמן אתם מתחילים, נכון, להרגיש איזה חוסר ביטחון כזה. כן, הוא אמר הרבה, אבל זה כבר תכלס הרבה. ואז אתם מגיעים לאיזה קטע שנראה קצת כמו אזור תעשייה, ואתם אומרים, לא, זה לא נראה שייך. כאילו, זה ממש אשכרה להיכנס לאזור תעשייה. עכשיו, הדבר המדהים הוא שבדרך הזו, הכל קצר יותר. כאילו, המרחק בין הכיכר ההיא לפנייה זה כלום, והאזור תעשייה הוא לא ממש אזור תעשייה, הוא רק קצת נראה כמו. כי יש הבדל בין ההלוך לבין החזור, יש הבדל בין הפעם הראשונה לפעם השנייה. זה באמת ככה. אז אני מאוד מאוד מזדהה עם הטענה העקרונית שנחמה. מעלה פה. אבל חוץ מאשר הטענה עקרונית, יש כאן גם איזושהי הנחה, שאולי בפסקה שהבאתי, היא לא ממש אומרת אותה, אבל היא כן אומרת אותה, וכמוה אומרים גם הרבה אחרים, וזה ההנחה שמשה ידע מראש, שזה הולך להיות קשה, שזה מה שעומד לקרות, ובכל זאת רפו ידיו. ועל הנקודה הזאת אני רוצה לחלוק. מה אנחנו יכולים לדעת על ידיעותיו, או מאיפה נוכל לדעת מה משה יודע ומה הוא לא יודע בשלב הזה? מה אנחנו צריכים לעשות? מעמד הסנה. או, ללכת למעמד הסנה. אז בואו נעיף מבט. אני קופץ לשמות פרק ג' בסופו, אומר השם, אתה תגיד לפרעה, כן, ובתה אתה וזקני ישראל, אל מלך מצרים, ואמרתם אליו, אדוני אלוהי עברים נקרא עלינו, ואתה נלחנו דרך שלושת ימים במדבר ונזבחה לאדוני אלוהינו. ואז אומר השם, ואני ידעתי, כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך, ולא ביד חזקה. ולא, כנראה המשמעות כאן היא, אם לא ביד חזקה. ולכן, ושלחתי את ידי, והיכיתי את מצרים בכל נפלאותיי אשר אעשה בקרבו, ואחריכן ישלח אתכם. רגע, אז השם אמר למשה מראש או לא אמר למשה מראש? בואו ננסה להיות מדויקים. מה השם אמר ומה קרה? השם אמר שתהיה התנגדות מצד מצרים, ופה יש התנגדות מצד בני ישראל, זה משהו שהשם לא אמר לו שהם אמור לקרות. קודם כל, השם לא אמר לו שבני ישראל יבואו אליו ויתיחו בו דברים, אני מסכים. הוא אמר שתהיה התנגדות מצד מצרים, נכון? לא רק התנגדות, יהיו גם מכות. אבל זה מעניין. למה? אתם תבואו אל פרעה, הוא יסרב, ואז מה יקרה? ואני אעזור לכם, אני בעצם אשלח את בני ישראל. זה גם לפי המדרשים, שמשה שואל דקה בחול, בעצם מה הקטע פה, אתה אמור להיות לא להראה את המצב. איך כאילו, מה, למה, איפה סיפור פה משתלב את הירידה? אין פה שום מזכור שהמצב יהיה גרוע יותר, נכון? זה לא ש... אין שום מזכור שבני ישראל יהיו במצב גרוע יותר באמצע. יותר מזה, כן יש מזכור לפחות למישהו שכן יהיה במצב יותר גרוע וזה... פרעה.
פרעו! מה עומד לקרות אחרי שפרעו יסרב? נו, מה עומד לקרות? מכות. מכות! מה קורה אחרי שפרעו מסרב בפועל? כלום. כן קורה משהו. מכות לבני ישראל. או, נכון, יש מכות, רק הנה ההבדל. מי מוכה? לפי מה שמשה יודע, פרעו יסרב ואז פרעו יוכה, ויקטי את מצרים, ואז פרעו מסרב, ותאמינו או לא. לא רק שמצרים לא מוכים בעקבות הסירוב של פרעו, בני ישראל מוכים, והנה עבדיך מוכים. זה מעניין. משה לא יודע שהשיעבוד עומד להיות גרוע יותר, כי השם לא אומר לו. משה לא יודע שבני ישראל יוכו, כי השם לא אומר לו. משה יודע שפרעו אמור להיות מוכה, אבל פרעו לא מוכה. פתאום התסכול הזה שאוחז את משה נראה הרבה יותר הגיוני. הוא בא על תקן מי שאמור להוציא את ישראל מהסבל שלהם, ושפרעו יסבול במקומם, ופתאום מתברר שלא רק שפרעו לא סובל בעקבות זה, בני ישראל סובלים. אז משה רוצה להתפטר. אוקיי, אז עשינו צעד אחד, ורק הסתבכנו בעקבותיו יותר. הסברנו את השבר של משה. משה לא מתייאש למרות שהשם אמר לו מראש, משה מתייאש כי השם לא אמר לו מראש. השם לא אמר לו שישראל יוכו, הוא לא אמר לו שהשיעבוד יוכבד. אבל עכשיו עולה שאלה הרבה יותר גרועה, והיא... עובד עליו? או, האם הוא עבד עליו, כן? או אם נציג את זה, אם נשאל את השאלה, למה השם לא אמר את זה למשה? כשיש פה שתי אפשרויות לפחות. אפשרות אחת, אני אציג אותם תיאורטית, השם ידע ולא אמר, ואפשרות שנייה, תסלחו לי שאני מציג אותה אפילו, אבל בכל זאת, השם לא אמר כי הוא לא ידע. עכשיו אני רוצה רגע להסביר, כרגע אני מדבר תיאורטית, תעזבו כרגע את השאלה של הקדוש ברוך הוא, לא הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, הדמות כאן אומרת מה עומד לקרות. מה שהיא אומרת שעומד לקרות, לא קורה בדיוק. השאלה אם הוא לא קורה בדיוק כמו שהיא חזתה, כי היא לא יודעת לחזות, או שהיא יודעת לחזות אבל היא לא אומרת בדיוק מה שעומד לקרות. נכון? עקרונית שתי אפשרויות תקפות. אתם מצליחים להיות איתי? קשה לי לדעת בגלל שהזום לא מעודד כל כך אינטראקציה. כן, כן, זה נהדר. כן, כן. דיברנו פעם על מבנה החזרה בסיפור המקראי? לא. נכון? לא ממש. לא. בואו נעשה את זה עכשיו, כי הכלי הזה שנקרא מבנה החזרה בסיפור המקראי, הוא אחד הכלים הכי מועילים, שיש בכלל בחקר הסיפור המקראי, וזאת דוגמה מצוינת שתוכלו לראות בה את התועלת. בעולם, או בוא נגיד אחרת, בסיפורים יש חזרות. סיפורים חוזרים על כל מיני נתונים יותר מפעם אחת, ויש לזה כל מיני סיבות. למשל, אתה קורא כרך ב' בסדרה, ובתחילת הכרך הדמויות פטפטניות באופן בלתי נסבל. הן מספרות כל מיני דברים שתכלס אתה כבר יודע. אבל אתה אומר לעצמך, זה בגלל שאני קורא את פרק ב', את כרך ב' מיד אחרי כרך א', כשקראתי בהפרש של שנה, לפי הקצב של הכתיבה, באמת לא זכרתי. ואז זה מאוד מאוד מועיל שהדמויות יפטפטו. נכון, אתם מכירים סוג כזה של חזרה בתחילת ספר, או בפרק ב' של, לא פרק ב', זה קצת כמו שבסדרה לפעמים, המבוא לפרק הוא תקציר של מה שהיה בפרק הקודם. זה סוג של חזרה. לפעמים הם חוזרים על נתון מסוים יותר מפעם אחת, בגלל מה שמכונה רעש. רעש, הכוונה שהיעדר תשומת לב גורם לך לא לשים לב בהכרח בפעם אחת, ואז חוזרים כמה פעמים על העניין על זה שמשהו מסוים קרה, עד שהסימון נופל. זה יש כל מיני סוגים של חזרה. ויש גם אורחים משתנים של חזרה. עכשיו, כשאני מסתכל על חזרות בטקסטים
קדומים. באופן כללי אפשר לומר שהתנ"ך יוצא דופן באופן שבו הוא מטפל בחזרות יחסית לטקסטים מהעולם הקדום. מי שמשתתף בשיעור של העולם הקדום ראה דוגמאות קיצוניות לזה. טקסטים ממסופוטמיה חוזרים פעם אחר פעם אחר פעם באותם מילים בדיוק, לפעמים עשרות שורות שחוזרות שוב ושוב ושוב. כי הם מאוד אוהבים את החזרה. לעומת זאת, בתורה או בתנ"ך, כמעט אין חזרות מדויקות. יש כמה, אבל כמעט אין חזרות מדויקות. למעשה צריך לומר שהכלל הוא שחזרות הן לא מדויקות. היוצא מן הכלל הוא שהחזרות הן כן מדויקות. זה ממש חריג ונדיר. טוב, עכשיו בואו ננסה להתקדם הלאה ולשאול למה. מה התועלת בלספר את אותו דבר, אבל עם שינויים? אז בשביל זה אנחנו צריכים לדבר קצת על המבנה של החזרה במקרא. לפני 70 שנה בערך, אני חושב, נחמה לייבוביץ' עלתה על זה, שהתנ"ך לפעמים חוזר על עצמו, וחוזר בשינויים. והדוגמה, אני חושב, הראשונה שבה היא כתבה על זה, הייתה, דוגמה, אני מאוד מפורסמת, סיפור עבד אברהם, שיוצא להביא אישה ליצחק. יש לה עיון שנקרא יפה שיחתם של עבדי אבות, שבו היא משווה בין שני טקסטים. מה שקרה לעבד, ומה שהעבד מספר לבטואל ומשפחתו שקרה לו. השאלה, למה כל כך הרבה טקסט מוקדש כדי לספר לנו את מה שאנחנו יודעים? גם פעם אחת לספר את מה שקרה, ופעם שנייה לספר מה שהוא מספר שקרה. עכשיו, אל תענו על זה, כי פעם אחת זה קרה ופעם שנייה הוא מספר. זאת לא תשובה. כי הרי אפשר היה לכתוב, ויספר להם העבד את כל אשר קראו. כמו שבאמת קורה בסוף הסיפור, כשהעבד פוגש את יצחק, ואומר לו את כל מה שקרה. וכתוב רק חצי פסוק, הוא לא אומר את כל הפרשייה עוד פעם. אומרת נחמה לייבוביץ', לשאלה של החזרה יש בן דוד, וזה השינויים. עכשיו, יש כאלה שמוטרדים מהחזרה, יש כאלה שמוטרדים מהשינויים, אבל אם נחבר את שתי השאלות ביחד, נגלה שהן מקזזות אחת את השנייה. תחשבו לרגע על ספר דברים. יש לכם סיפור בדברים וסיפור במדבר. יש כאלה שמוטרדים מהשאלה למה צריך את ספר דברים שיספר את זה שוב, ויש כאלה שעסוקים בלפתור את השאלה למה הסיפור בדברים לא נראה כמו הסיפור במדבר. נכון? יש שתי שאלות פרשניות הפוכות, והנחמה לייבוביץ' ואומרת, או במילים אחרות, מה שמתברר לנו, דברי הימים, נכון? דוגמה מציינת. מה שמתברר לנו, זה שזה לא אותו דבר. זאת חזרה בשינויים, וממילא אם אנחנו רוצים לשאול למה חזרה ולמה בשינויים, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להשוות ולבדוק מה משתנה ולמה. והיא מנסה להראות שעבד אברהם עובד בצורה מאוד מאוד מדויקת בכל השינויים שלו. הוא מספר את הסיפור מחדש באופן שישכנע את בטואל ולבן לתת את רבקה. הוא לא מספר בדיוק את האמת, לא בדיוק את מה שקרה. אבל הוא מספר את הדברים בצורה הכי מועילה. נחמה לייבוביץ' המשיכה עם זה אחר כך גם לעיונים נוספים, ואני אזכיר רק עוד דוגמה אחת, גם היא דוגמה מפורסמת, סיפור יוסף ואשת פוטיפר. הוא מסופר שלוש פעמים. פעם אחת, מה יוסף בא לעשות את מלאכתו, ואשת פוטיפר אוחזת בבגדו, והוא בורח, הדברים שאתם מכירים. פעם שנייה, אשת פוטיפר מדברת עם העבדים, ואומרת, ראו, הביא לנו איש עברי לצחק בנו, בא אליי לשכב עם מי, והיא קרים אותי כולי והקרא, ויעזוב בגדו אצלי ויונס ויצא החוצה, משהו כזה. פעם שלישית, כשבעלה מגיע הביתה, בעלה מגיע, והיא אומרת לו, בא אליי העבד העברי אשר הבאת לנו לצחק בי, ויקרא בקול גדול, והיא קרים אותי כולי ויקרא, ויעזוב בגדו אצלי ויונס ויצא החוצה. שוב, אני מקווה שהציטוט מדויק. זה מסופר שלוש פעמים, באה נחמה לייבוביץ' ואומרת, בוא נשווה את שלושת הפעמים, אף פעם לא זהה לחברתה. כל פעם מגלה משהו. נחמה לייבוביץ' מניחה שהפעם הראשונה שבה זה היה כתוב, היא האמת. והפעמיים האחרות הם לא אמת, הם שקרים. עכשיו, למה היא מניחה את זה? כי הפעם הראשונה זה מה שאומר הכתוב, מה שאומרת התורה.
הפעמיים האחרות זה מה שאומרת אשת פוטיפר. וכל פעם שהיא מספרת את הסיפור, היא משקרת לפי הנימנים שלה. כשהיא רוצה ליצור סולידריות עם העבדים שלה, נגד הזר שטיפס מעל ראשם, היא אומרת, ראו, הביא לנו איש עברי לצחק בנו. אני ואתם כולנו קורבנות של העברי הזה. אם לצחק זה אונס, אז העובד הזר אונס את כולנו. הוא אולי לוקח רק את בנותינו, את יחיותינו, אבל הוא בעצם אונס את כולנו. הטענה הזאת של זרים ולקיחת נשים היא טענה שחוזרת בהרבה זמנים ובהרבה מקומות. וככה היא בונה סולידריות. היא גם מספרת שהיא צעקה ואז הוא עזב את הבגד וברח. זה מאוד חשוב לספר את זה, כי אם היא לא תספר את זה, הם עלולים לזכור שהוא ברח ואז היא צעקה. נורא קל לטשטש את הזיכרון אם קודם שמעת צעקה ואז יריעה, או קודם יריעה ואז צעקה. אז היא מספרת את הסיפור מחדש, והיא שמה מדגישה, אני צעקתי ואז הוא ברח. ואז אומרים, עכשיו הבנו למה הוא ברח. ופתאום הבגד הופך מראיה מרשיעה, למה יש לך את הבגד שלו ביד שלך, לראיה שמרשיעה את יוסף. איפה הבגד שלך? למה הוא נשאר שם? כי ברחת. כשהיא מדברת עם בעלה, היא רוצה להדגיש את ההבדל הגדול בינה לבין יוסף. מה לה ולא. בא אליי העבד העברי אשר הבאת לנו לצחק בי. עכשיו הוא עבד, לא איש. כל שקר מותאם לנימנים שלו. עכשיו נחמה ליבוביץ' עשתה את זה בעוד כמה מקומות, ובאופן כללי זה נחשב כאחת מהתרומות המרכזיות של נחמה לחקר הסיפור המקראי. אבל נחמה ליבוביץ' לא הייתה חוקרת תנ"ך, וגם לא חוקרת ספרות. וזה אומר שהיא לא טרחה בפיתוח המתודולוגיה לרמות מופלגות של תיאוריה, די היה לה בזה שהכלי שימושי בידיה. מי שבא אחריה, אני מצטער שאני מתעלם מהשאלות בצ'אט, כי כרגע עדיף לסדר את התמונה. אחרי זה אני אנסה להתייחס אליה. מי שבא בעקבותיה, זה חוקר ספרות בשם מאיר שטרנברג, חוקר מאוניברסיטת תל אביב גם כן, והוא כתב מאמר שנקרא מבנה החזרה בסיפור המקראי, אסטרטגיה של עודפות אינפורמציונית. ושם הוא מנסה להסביר את מבנה החזרה. זה מאמר מאוד ארוך, קשה לקריאה, אבל מאמר שבעיניי היה מהפך תודעה לא רק לי, אלא לעולם המחקר המקראי בכלל. ובו הוא מנסה לסרטט שלושה סוגים של מבנים. הסוג המרכזי הוא איבר הפעולה. איבר הפעולה הוא מה שהכתוב מספר לנו שקרה. בסדר? למשל, בסיפור אשת פוטיפר, איבר הפעולה הוא ויבוא יוסף הביתה לעשות מלאכתו, כן, וכל מה שאתם זוכרים משם. אבל יש עוד שני סוגים של איברים. איבר אחד הוא איבר הדיווח. איבר הדיווח זה לא איבר שהמספר אומר לנו, אלא איבר שאיזושהי דמות מדווחת. למשל, אשת פוטיפר מדווחת לעבדים מה קרה. באה אליי לשכב עימי. למשל, אשת פוטיפר מדווחת לבעלה. בסדר, אלה איברי דיווח. סוג שלישי של איבר, הוא קינה איבר ציווי או איבר תחזית. איבר ציווי או איבר תחזית הוא האיבר שמופיע לפני איבר הפעולה, והוא מספר מה אתה מצווה שיקרה, או מה אתה חוזה שיקרה. אתם מצליחים לזכור את זה? איבר תחזית או ציווי לפני, איבר פעולה הוא האיבר עצמו, ואיבר דיווח הוא מה שמספרים שקרה. עכשיו, מבנה חזרה יכול להיות בנוי בכל מיני קומבינציות. יכול להיות שיהיה כתוב איבר ציווי ואיבר פעולה. יכול להיות שיהיה כתוב איבר פעולה ואיבר דיווח. יכול להיות שיהיה כתוב רק שני איברי דיווח, בלי איבר פעולה בכלל. כדי שיהיה מבנה חזרה, חייבים שתהיה איזושהי חזרה. בסדר, אתם איתי עד כאן? כן. אוקיי, לפחות אלה שהמצלמה פתוחה, אני מתרשם שכן. בא עכשיו שטרנברג ושואל, למה זה טוב? תודה גם למסמנים באייקון. למה זה טוב? ואז הוא אומר, תשמעו,
מבין שלושת האיברים שהזכרנו, יש רק איבר אחד שהוא אמין. כלומר, איבר שמשהו מספר הוא האמת מבחינת הסיפור. איזה איבר הוא האיבר האמין? פעולה. איבר הפעולה, למה הוא אמין? כי המספר יודע הכל, אומר. או, כי המספר שהוא יודע הכל, או לפחות יודע יותר מקוראיו, מספר לנו אותו. איבר הדיווח הוא לא אמין. אבל כשאני אומר שהוא לא אמין, אני לא מתכוון להגיד שהוא לא נכון בהכרח, אלא רק שהוא אולי נכון ואולי לא נכון. אמינותו של איבר הדיווח היא כאמינותו של המדווח. עכשיו, אם רוצים להגיד שהמדווח דיווח בדיוק את מה שקרה, אז איך יכתבו את זה בדרך כלל? ויספר כל אשר קרה הוא. בדיוק, ויספר את כל אשר קרה הוא. אין פה מה לפרט יותר מדי, מה שהוא סיפר זה מה שקרה, יאללה, בוא נתקדם. זה נקרא חזרה סיכומית. איבר, דיווח שהוא איבר סיכומי. אם מדווחים לנו באופן מפורט, מזמינים אותנו להשוות בין הדיווח לבין הפעולה. עכשיו, מה הדיווח יכול ללמד אותי כשאני משווה אותו יחסית לפעולה? למה יהיו הבדלים? שתי סיבות עיקריות. או חוסר אמינות של המדווח, או שהמדווח חווה את זה אחרת. או לא הבין מה קורה. כן, סליחה? אולי יש לו גם מטרה, כמו שראינו אצל פוטיפר. אלה באמת שתי אפשרויות, אני חושב, נכון? אפשרות אחת היא לומר, זה מה שהוא חושב, זה מה שהוא יודע, זה מה שהוא ראה, זה מה שהוא הבין, זה לאו דווקא האמת. אדם רואה את הדברים מהפרספקטיבה שלו, ולפעמים הוא מפספס דברים. אפשרות שנייה, הוא יודע יפה מהי האמת, אבל מסיבותיו שלו, הוא בוחר לסתות ממנה. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? אז קודם כל, כי זה עוזר לפתור הרבה מאוד סתירות מדומות בסיפור המקראי. דוגמה, אשת פוטיפר, מה קרה שם באמת? אם תשאלו כמה מחוקרות המקרא הפמיניסטיות היותר קיצוניות, הם יאמרו לכם מה קרה שם באמת. אתם יודעים מה קרה שם באמת? תחשבו על זה לרגע והתשובה נהיית ברורה. מה הסיפור? יש לנו כאן אישה שטוענת שניסו לאנוס אותה, וגבר שמכחיש. מהי המצווה הדתית במקרה הזה? דתית רק... היא צועקת. מה? לא, דתית התכוונתי רק עם מטאפורה. אם זה הסיפור... להשתיק את האישה. זה מה שעלול לקרות, כן? התכוונתי דתית כמתאפורה. מה אנחנו חייבים לעשות בתור אנשים ישרים, כך אמרו לנו? להאמין לאישה. להאמין לאישה. להאמין. בדיוק, להאמין לה. וזה כיוון שהולכות בו כמה וכמה חוקרות פמיניסטיות בשנים האחרונות, להגיד אשת פוטיפר היא קורבן כפול. כדרכם של נשים לאורך ההיסטוריה. בהתחלה מנסים לאנוס אותן, ואז מנסים להאשים אותן, שהם אלה בעצם שביקשו את זה. עכשיו, מה קרה באמת? כמובן אי אפשר לדעת. אבל אנחנו כן יכולים לדבר על הסיפור. בסיפור עצמו, התשובה היא חד משמעית אחרת. אשת פוטיפר ניסתה לאנוס את יוסף, ולא להפך. עכשיו, למה זה חד משמעית ככה? כי הסיפור הראשון מופיע כאיבר פעולה, כלומר, זה לא דיווח של יוסף מה קרה שם, זה דיווח של המספר. ושני הדברים שבאים אחר כך, הם דיווחים של דמות. כשיש לי דמות שאומרת דברים אחרים מהמספר, אני מאמין למספר ולא לדמות. למה היא משנה, למה היא מספרת כל פעם מה שהיא מספרת? בגלל האינטרסים שלה. כמובן, תוכלו למצוא חוקרות שאומרות, ומי לדעתכם היה המספר? גבר, ברור שבתור גבר זה מה שהוא אומר, אבל א', אני לא יודע מי היה מספר, אולי נגיד הוא היה הקדוש ברוך הוא שאיננו לו גבר ולא אישה, אבל השאלה הרי היא לא מה קרה באמת, אנחנו לא היסטוריונים, השאלה היא מה הסיפור מספר, והסיפור לא מציג את המספר שלו כגבר. זה לא כמו נחמיה שהוא מספר דמות והוא גבר. המספר של הסיפור המקראי הוא ארטילאי לגמרי. אין לו זמן, ואין לו מקום, ואין לו גוף. קצת זמן נרמז בעד היום הזה, אולי, אבל אין לו דמות ספציפית. ויש מאמר מאוד חשוב ונחמד, שכתבה חוקרת פמיניסטית מצוינת,
של הסיפור המקראי, בשם יעל שמש, פרופסור יעל שמש, מאוניברסיטת בר אילן, שבאופן כללי היא חוקרת מצוינת, עם מוח ישר מאוד ולב פתוח, והיא מדגימה בעיניי את כל הטוב שבחקר הפמיניסטי של המקרא, ויש בו המון טוב. היא כתבה מאמר שנקרא אינה ראויה להגנה, אשת פוטיפר והחקר הפמיניסטי של המקרא, ובו היא מנסה לטעון, א', שזה טעות ברמה המחקרית לטעון את זה, ודבר שני, שזה גם טעות ברמה המוסרית לטעון את זה. כי הסיפור שיש כאן הוא סיפור של גבירה, שמנצלת את הכוח שלה על העבד, על מנת לכפות עליו מין, ואז לזרוק אותו לכלא. וההזדהות לא צריכה להיות הזדהות מפלגתית נשים עם נשים. אם מחפשים אפילו אמירה מוסרית, אז האמירה המוסרית היא נגד אלימות נשית של מינית של חזק כלפי חלש. אז מאמר שאם מי שרוצה אני יכול לשלוח לכם, הוא מאמר נחמד מאוד ומעניין. נחזור לשטרנברג. עוד מעט תראו למה כל זה קשור גם למשה. בא שטרנברג ואומר לנו, תשוו את איבר הדיווח לאיבר הפעולה, ולא רק שתדעו מה קרה באמת, ולא תהיו לכם, לא תהיה לכם פתאום סתירה, אלא גם תדעו הרבה יותר טוב את הנפש של הדמות. עכשיו אני אנסה להסביר את זה. התנך הוא קצת כמו המחזה. אנחנו חווים את הדמויות מבחוץ כמעט תמיד, ולא מבפנים. אנחנו בעיקר רואים מה הדמויות אומרות, ומה הדמויות עושות, והרבה פחות שומעים את התודעה והרגשות שלהם. זה קיים, אבל זה בשוליים. בספרות המודרנית אנחנו בעיקר שומעים את התודעה והרגשות. כלומר, אנחנו יותר רואים מה, כלומר, אנחנו יותר צפים עם זרם התודעה של הדמויות, מאשר נפגשים במאורעות. והשאלה היא איך אנחנו מבינים, איך נבנה העומק הנפשי של הדמויות. אז הרבה פעמים כשהדמות משנה משהו, אתה פתאום מתחיל ללמוד עליה כל מיני דברים. למשל, בוא נפתח דוגמה אחת מאוד מפורסמת. שהסקרין שלי נעלם פתאום, כן. ניקח את הדוגמה של אחאב ונבות. וידבר אחאב אל נבות לאמור, תנה לי את כרמך ויהי לי לגן ירק, כי הוא קרוב אצל ביתי. ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו, ואם טוב בעיניך, אתנה לך כסף מחיר זה. זה איבר הפעולה. זה באמת מה שאחאב אמר לנבות. אחאב לא חושב שהוא יכול לקחת את הכרם, פשוט כי בא לו. ברור לו שאם הוא רוצה את הכרם, הוא צריך להציע תמורה. לא רק שהוא צריך להציע תמורה, הוא מציע יותר מתמורה אפשרית אחת. הוא מציע כסף אם אתה בעניין של מזומנים, או אם אתה רוצה חלקת שדה, אני אתן לך חלקת שדה שאפילו עדיפה על חלקת השדה הזאת. הוא עושה עוד משהו, הוא מסביר את עצמו. כי היא קרובה אצל בית, כי הוא קרוב אצל ביתי. למה בן אדם מסביר את עצמו? כי הוא מבין שהוא צריך לשכנע את הצד השני. אתה בא למישהו ואני רוצה את הכרם שלך, אומר למה שאני אתן לך את הכרם שלי? אני אסביר לך למה, כי הוא קרוב אצל ביתי, ויש לי תוכניות, אני רוצה לעשות ממנו גן ירק. כן, זה לא לירקות, זה לא כנראה משהו אחר. לא להיכנס לזה עכשיו. נבות מבין שהוא יכול לסרב, וזה גם מה שהוא עושה. הוא לא חושב שזה an offer you can't refuse, אפילו לא אצל אחאב. זה אומר, נבות אל אחאב, חלילה לי מאדוני, מיתיתי את נחלת אבותי לך. זוהי נחלת אבותי, אומר אחאב, נבות, וחלילה לי מהשם את מה שנחלו אבותי, שאני אתן לך. ויבוא אחאב אל ביתו שר וזעף על הדבר אשר דיבר אליו נבות הישראלי, ויאמר, לא אתן לך את נחלת אבותיי. מה יש לנו כאן? נכון מאוד. כן. מה יש לנו כאן? שימו לב לפסוק הזה. יש לנו כאן, אנחנו לומדים את מה שאחאב שומע. מצוין. מה שאחאב מביא ממנו ולא את מה שקרה באמת. נכון. מהחזרה. נבות אמר דברים מסוימים, אבל אחר כך אנחנו שומעים לא רק מה התגובה של אחאב שר וזעף,
אלא על הדבר אשר דיבר אליו נבות הישראלי, ויאמר לא אתן לך את נחלת אבותיי. הרי התנך יכול היה לומר על הדבר אשר דיבר נבות. למה הוא צריך לחזור ולומר מה שאמר נבות לא אתן לך את נחלת אבותיי? זה מיד אומר לנו, בואו תשבו. מה מגלה ההשוואה? שזה לא בדיוק מה שנבות אמר, נכון? את מה אחיו משמיט? חלילה לי מאדוני. ויותר מזה, כשהוא אומר, אוקיי, בוא נסתפק בזה, אני לא רוצה להיכנס לדקדוקים דלים מדי, שהם לא לגמרי ברורים. וישכב על מיטתו, ויסב פניו, ולא אכל לחם. ותבוא אליו איזה ולשתו, ותדבר אליו, מזה רוחך שרה, ואינך אוכל לחם. וידבר אליה, כי ידבר אל נבות הישראלי, ואומר לו, תנה לי את כרמך בכסף, או אם חפץ אתה, אתנה לך חרם תחתיו. שימו לב, זה עבר חזרה, עבר דיווח, סליחה, על מה? כלומר, בעצמו. מה הוא משנה פה? של הדברים שהוא אמר לו. סליחה? הוא משנה את הסדר של הדברים, הוא התחיל ב... הכסף במקום הכרם. הוא משנה את הסדר. הוא גם משמיט את ההצעה לכרם טוב יותר, והוא גם משמיט את הנימוק. אחאב מספר, אמרתי לנבות, אני רוצה את הכרם, כסף, כסף, כרם, כרם, מה שאתה מעדיף לתמורת זה. אז כאן יש כמה שינויים מעניינים, שאני רוצה לנסות להציע בלי להסביר, שאולי, כיוון שזה לא המרכז של מה שאנחנו אומרים עכשיו, שאולי אחאב רוצה לראות קצת יותר גבר כלפי אשתו. אבל בין כך ובין אחרת, תראו את התגובה. ויומר, לא אתן לך את כרמי. זה כבר עבר הדיווח השני. שימו לב מה קורה פה. בפעם הראשונה, חלילה לי מאדוני, מתיתי את נחלה את אבותיי לך. לא אתן לך את נחלת אבותיי, לא אתן לך את כרמי. הדברים של נבות הולכים ומתקצרים מפעם לפעם, והופכים בגלל זה גם להיות פוגעניים יותר ושרירותיים יותר. נבות מדבר על השם ועל נחלת אבותיו, אחאב זוכר רק את נחלת אבותיו ואת הקדוש ברוך הוא שוכח, וכשהוא מדבר עם אשתו, הוא אפילו לא מזכיר את נחלת אבותיו. זה הופך להיות סירוב שכל מטרתו, כך נדמה, היא להעליב את המלך. לא אתן לך את כרמי. עכשיו, זו דוגמה מאוד מעניינת, כי אנחנו יכולים לראות את מה שקורה הרבה פעמים, גם בוויכוחים אמיתיים. שבהם מישהו אומר לך משהו בסופר, אתה מתעצבן, אומר לו משהו, וכשאתה משחזר בראש את מה שקרה שם, אז אתה כבר יוצא יותר צודק והוא יוצא יותר מנובל, וכשאתה מגיע הביתה ומספר מה קרה שם, אז בכלל זה לא יאומן איזה אנשים יש פה, ישראלי המכוער, גועל נפש, כן, וכל הדברים האלה. הסיפור הולך ומשתבח כשמספרים אותו. כשכל פעם שאתה מדווח, הצד השני יוצא קצת יותר מנובל. אז זו דוגמה נורא מעניינת, כי היא מספרת לנו איך הנפש של אחאב משתנה עם הסיפור, או משנה את הסיפור. טוב, אז בעצם, אם, וואו, אני רואה כבר את השעה, אני רוצה עוד להספיק דוגמה אחת רק. אז בעצם אם אני משווה את מה שקרה, אם אני משווה את מה שקרה למה שמדווחים, אז אני יכול ללמוד מה הדמויות מבינות ממה שקרה, או מה הדמויות רוצות לספר על מה שקרה. אבל בכל מקרה זה מספר לי הרבה מאוד על נפשם של הדמויות. וגם אני יודע כמובן מה האמת ומה לא אמת. עכשיו, זה דבר סופר חשוב. למשל, יש לי שתי גרסאות על איך שאול מת, גרסה אחת בפרק האחרון של שמואל א', פרק למד א', גרסה שנייה בפרק הראשון של שמואל ב'. לפי שמואל א', פרק למד א', שאול התאבד על חרבו ומת. לפי שמואל ב', פרק א', הוא ביקש מנער המלכי להרוג אותו, והנער אמנם עשה את זה. חוקרים רבים אומרים, רבותיי, יש פה סתירה. מה הפתרון הפשוט? לא יודע, זה פשוט, אבל מה הפתרון לפי השיטה הזאת? הנער שיקר. הנער שיקר?
כי כתוב לנו בהתחלה איך שאול מת, ואחר כך יש דיווח של מישהו שאומר, באתי, וככה היה. למה שהנער ישקר פה? הוא חושב שדוד לא פרס על זה שהוא הרג את שאול. והוא היה קים וסר בעיניו, ואוכזהו והרגהו בציקלג אשר לתיתי לו בשורה. הוא חושב שהוא מבשר לי? כן, אז אני אראה לו מה זה בשורה. מכירים את הסתירה בין המרגלים של במדבר ודברים? שוב, אותו פרינציפ. איך תפתרו את הסתירה בין שני הסיפורים? לפי השיטה הזאת. מה? מדווח, משה הוא מדווח. או, סיפור המרגלים את האתרים, את הארץ של ספר במדבר, הוא מה שקרה. הוא הסיפור. הסיפור של המרגלים בספר דברים זה לא המאורע עצמו, זה הדיווח של משה, כחלוף 40 שנה כמעט, על מה שקרה אז. אם אני אשווה בין הדיווח לבין הסיפור, מה ההבדלים ילמדו אותי? לא על מה שקרה, אלא על איך משה תופס את מה שקרה. על איך משה תופס, או... או מה? על מה משה רוצה. עכשיו אני אתן לכם רק דוגמה אחת קטנה. מי יזם את שליחת המרגלים? לפי ספר במדבר, היוזם הוא השם. לפי ספר דברים, בני ישראל ביקשו ומשה הסכים. למה אם היוזם היה השם, שמשה ידגיש את המעורבות שלו ושל בני ישראל ולא ידבר בכלל על השם? הוא רוצה להדגיש להם את האחריות שלהם לחטא לדוגמה, או שהוא רוצה לבוא ולומר להם, להכין אותם לבעיות עתידיות שיכולות לקרות להם בארץ ישראל. או, אם המטרה של הנאום הוא, תקשיבו להשם ואל תעשו שטויות והכל יהיה בסדר, ולא... גם אם השם אומר, תדעו לכם, לא תמיד זה עובד הכי הכי טוב, אז הוא יבחר להציג את הדברים באופן אחד ולא באופן אחר. עכשיו זה מסביר גם עוד הרבה פרטים קטנים אחרים. משה מספר שהמרגלים אמרו, טובה הארץ מאוד מאוד. טובה הארץ אשר השם אלוהינו נותן לנו. ומה הייתה התגובה שלכם? ותרגנו בו עליכם ותאמרו בשנאת השם אותנו. ואז בהמשך ייאמר, אנה אנחנו באים, אחינו המסו את לבבנו למור עם גדול ורב ממנו, הורים גדולות ובצורות וכן הלאה. משה מעצב את הדברים מחדש. הוא רוצה להגיד שהיה שני חלקים בדברים של המרגלים. חלק אחד רלוונטי, וזה שהארץ טובה. חלק שני שהוא לא רלוונטי, וזה מה שהם אמרו על הענקים. איך הוא ממעיט את החשיבות של מה שהם אמרו על הענקים? הוא לא מוסר את זה כחלק מהסיפור, אלא כחלק מהבכי. אגב, שימו לב, אנחנו מנסח את הבכי. מה הם בחו? אחינו המסו את לבבנו. ברור שהמילים אחינו המסו את לבבנו, הם הניסוח של משה לבכי שלהם. הם לא אמרו, אחינו המסו את לבבנו, הם בחו ואמרו, אחינו נתנו לנו בשורות קשות, אך אמיתיות מן השטח. כל ההבטחות הגדולות הן מילים ריקות של השליט המוליך אותנו במדבר כדי לרדות בנו וכן הלאה. כן? הם לא אומרים, נהיינו בחיינים. אז הנה דרך לפתור את הבעיה. יש את דבר הפעולה, יש את דבר הדיווח. עכשיו, אני כבר מסיים, איבר התחזית מול איבר הפעולה. איבר התחזית או איבר הציווי מול איבר הפעולה יכול ללמד אותנו על פערים בין מה שהמצווה רצה שיקרה לבין מה שקרה בפועל, או בין מה שהמצווה חזה שיקרה למה שקרה בפועל. אם מישהו מצווה א' ובפועל המצווה עושה ב', אז יכול להיות שזה מלמד על המצווה, שהוא הפר את מצוותו. בסדר? אם אני אומר, לך הביתה והוא הולך לארמון, אז אני ציוויתי והוא לא ביצע. יכול להיות שזה מלמד עליו. כי אם אני אדע מה הוא היה אמור לעשות ומה הוא עשה בפועל, אני אלמד מזה הרבה. אם אני חוזה משהו, ומה שחזיתי לא קורה בפועל, זה גם מלמד. אני אתן לכם דוגמה אחת קצרה. יואב מקבל פקודה להרוג את אוריה. סיפור דוד ובת שבע, שמואל א' פרק י' א', כולם מכירים, נכון? מקבל יואב פקודה להרוג את אוריה, והוא הורג גם את אוריה, וגם את הכוח הצבאי שהיה איתו. דוד אמר, ושבתם מאחריו וניקב המת, ובפועל כל הכוח הצבאי מת.
יואב מצווה את השליח ללכת לדוד ולספר לו על תפוסת הכוח הצבאי. והיה אם תעלה חמת המלך ואמר, למה ניגשתם אל החומה? הלא ידעתם את אשר יראו מעל החומה? מי יקה את אבימלך בן ירובשת הלא אישה? השליח עליו פלך רכב מעל החומה והם בטבץ? ואמרת, גם עבדך אוריה חיתי מת. הציווי הזה נראה כמו טירוף דעת. אם המלך יתעצבן ויזעם על מות לוחמיו, אז תגיד לו גם אוריה חיתי מת? כן? אנחנו יודעים למה יואב מנסח את זה ככה. למה יואב אומר לו, אם הוא יתעצבן ויצעק, מה זה השטות הזאת, איך מתו לוחמים וזה, אז תגיד לו מת גם אוריה. מה ההיגיון של יואב? שזה הציווי שהוא קיבל. עכשיו, יכול להיות שזה לא בדיוק זה, יכול להיות שהמוות של הלוחמים היה פשלה של יואב, או שיפוץ לא צפוי של יואב. אבל אם המלך יתחיל להטיף מוסר, תגיד לו גם אוריה מת. אנחנו נבין בינינו שבעצם יש פה איזושהי פעולה משותפת של שנינו, וכן, יש פה כמה, אפשר להעמיק טיפה יותר, אבל לא בזמן הזה. השליח לא מבין כלום. זה נראה כמו טירוף, ולכן השליח לא ידווח, כמו שיואב ישלח אותו. הוא ישנה, הוא יגיד, ויאמר המלאך אל דוד, כי גבו עלינו אנשים ויצאו עלינו השדה, ונהי אליהם את פתח השער, ויורום עוברים על עבדך מעל החומה, וימותו מעבדי המלך, וגם עבדך אוריה חיתי מת. הוא פולט את הכל בבת אחת. עכשיו, אפשר להבין למה. השליח אומר, מה, אם המלך יתעצבן, אני גם אגיד לו שאחד מהקצינים שלו נפל, מה ההיגיון בזה? אז הוא מעדיף כבר להגיד את כל הדברים הלא נעימים בבת אחת. אז זו דוגמה אחת מעניינת, שבה המצווה חושב על האינטרסים שלו, אבל המצווה חושב על האינטרסים של עצמו, ולכן הציווי לא מבוצע. דבר יותר מעניין, יש כאן בהבדל בתחזית. יש כאן תחזית ארוכה מאוד של יואב. יואב חוזה מה דוד עומד להגיד. תראו כמה התחזית הזאת ארוכה יחסית. והיה, כן, אני קצת חוזר אחרוני, והיה אם תעלה חמת המלך, ואמר לך, נקודותיים, פתח ציטוט, מדוע ניגשתם אל החומה? אל העיר להילחם, סליחה, תשבשתי את הפסוק. מדוע ניגשתם אל העיר להילחם? הלא ידעתם את אשר יראו מעל החומה. מי יקה את אבימלך בן ירובשת? הלא אישה, השליחה עליו פלך רכב מעל החומה, והיום בטבץ, למה ניגשתם אל החומה? זה לא עבר ציווי, נכון? הרכיב הזה הוא תחזית. יואב, כך נדמה, מכיר את דוד טוב מאוד. יואב יודע מי הוא דוד, והוא יודע מה דוד יגיד כשהוא ישמע שטות שכזאת, שכוח חיילים ישראלי נפל כי המפקד שלהם מתקרב איתם אל החומה. הוא עד כדי כך מכיר את דוד שהוא יודע לצטט אותו, כי התחושה היא שדוד בבית ספר לפיקוד ומטה, זה השיעור הקבוע שהוא מגיע ללמד, הוא אומר, בואו תלמדו ספר שופטים, אל תתקרבו אל החומה. לא צריך. תזכרו מי יקע את אבימלך בן ירובשת, אישה. יש לי חלב פלח רכב מעל החומה ויעמוד בטבץ. בטבץ, באטבש, אישה. ולא מקרה. כן. אבל בואו תראו מה קורה בפועל. זאת התחזית של יואב, בואו תראו איך נראה הביצוע. זה אומר דוד אל המלאך, כה תאמר אל יואב, אל יראה בעיניך את הדבר הזה. כי חזו וחזה תאכל החרב. איך ערב? החזק מלחמתך אל העיר והורסה. וחזקהו! אתם רואים? אומר דוד, לא, אתה לא צריך להרגיש כל כך רע עם עצמך. לא, חיילים מתים במלחמה לפעמים. כשחוזבים עצים, עפים שבבים, אז בסדר, מתו. אל תתבאס, תתחזק, יהיה בסדר. עכשיו, מה התפקיד של התחזית השגויה של יואב? למה צריך את התחזית אם היא לא מתגשמת? מה היא בעצם מספרת לנו? מה שיואב חושב שיקרה אם השליח יגיד בדיוק את מה שיואב רוצה שהוא יגיד. נכון, אבל יש כאן... השליח לא אומר בדיוק את מה שיואב רוצה שהוא יגיד, זו תגובה של המלך שם. נכון, אני מסכים גם לגבי זה, אבל אני חושב שיש פה עוד משהו יותר מזה. למה צריך את התחזית של יואב? ומה מלמדת אותנו את התגובה של דוד? כדי להרגיע את השליח, שהכל תחת שליטה. לא, התחזית הזאת לא מרגיעה. להפך, זה כאילו טעות של מתחילים, זה מה שהוא צייק. אולי זה מראה כמה דוד שמח, כשהוא יאמת. או, התחזית, מה היא מספרת לנו בעצם על דוד? יואב מכיר את דוד, הוא יודע לצטט את המילים שלו. זו תחזית אמינה, זה מה שאני רוצה כאילו להגיד. אמינה למי? לשליח.
זה לא דבר הזה. היא אמינה לדוד של אתמול. היא אמינה לדוד שיואב מכיר. יואב יודע איך דוד אמור להגיב אפילו במילים המדויקות. למה התחזית הזאת חשובה? כי היא לא מתגשמת. כדי להראות שדוד השתנה. כדי להראות איך דוד השתנה בסיפור הזה. אותו דוד שבדרך כלל זועם על המוות של הלוחמים שלו, ויש לו את הנאום הקבוע הזה שלו, פה הוא אומר שטויות, לא נורא, מתו לוחמים, קורה לפעמים, תתחזק, בסדר גמור. אתם מבינים, כשתחזית לא מתממשת, זה גם מלמד הרבה. אז עכשיו, בעצם הסיפור שיש לנו, שעליו אנחנו נדבר בפעם הבאה, בעזרת השם, הוא סיפור של תחזית שלא מתממשת. השם אומר, פרעו ומצרים יוקו, מה שקורה בפועל זה שבני ישראל מוקים, משה חוזר מיואש, והשאלה היא, למה התחזית לא מתממשת? כמובן, איך בודקים את זה? רק נדבר תיאורטית על המתודולוגיה. לוקחים את איבר הציווי, מעמד הסנה, ואת איבר הפעולה, את השליחות של משה. וכמו מה שמישהו יעיר קודם, סליחה, לשליח של יואב, יכול להיות שהתחזית לא תהיה ממומשת באיזה מקרה? שהשליח ישנה. שהשליח ישנה, בדיוק. אז על זה אנחנו נדבר בעזרת השם בשבוע הבא, על השאלה אם משה מגשים את מה שהשם ציווה אותו, או מגשים למעשה שליחות אחרת. טוב, זהו, אז עד כאן להפעם. אם יש מי שרוצה, אני מוכן לשלוח מאמרים בנושא של מבנה החזרה, אם אתם רוצים לקרוא. אם לא, לא חייבים. בעזרת השם, ניפגש שבוע הבא. תודה רבה, יושי. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו נשמח שתשלח. תודה רבה.